גם בטט וגם ביוד. אם מחברים טט ויוד, אז בפשטות יוצא יוד ויוטט. בפשטות ככה זה יוצא. יש שיחה של הרבי, שהרבי שואל, למה בכלל, למה עשו את הדמור הזה? הרי כבר היה כתרוג, היה כתרוג על הדמור הזה, כן.
למה צריך לאסור את אדמו"ר האמצעי? הרי כל הקטרוג על אדמו"ר האמצעי היה בהמשך למה שהיה, הקטרוג על אבא שלו, שהוא בעצם עם הכסף, כל הסיפור. מה התחדש? למה יש עוד פעם קטרוג? אם פתרנו את הקטרוג פעם אחת, למה צריך עוד פעם אותו קטרוג? אז הרי מסביר שם שהתשובה זה במשל. במשל, שאז הביאו כדי לפתור את הבעיה, היה משל בן המלך, עם הטיפות, כשהם מכניסים טיפות, ואז... בן המלך, אתה ידוע. בן המלך זה אדמו"ר האמצעי. אני לא מכיר את המשל. המשל שהיה בן המלך שהיה לו חש בטוב, ובא הרופא ואמר שהפתרון היחיד זה לקחת את הכתר, היהלום הכי מרכזי בכתר של המלך, לקטוש אותו, לערבב את זה עם מים, ואם טיפה אחת להיכנס, מצבנו יהיה טוב. אז המלך ויתר על האבן הזו, בשביל שהבן שלו יחיה. אז תורת החסידות זה כמו האבן שבקטר של המלך, שבשביל שאנחנו נוכל לחיות בדורות האלה, אז בוא נגיד, זה היה מתחיל להיות הכרחי, אבל התור שלנו קובעים עד כמה הדבר הזה הכרחי, אז חייבים את הזה. עכשיו מבינים למה היה קטרוג עוד פעם חדש על אדמו"ר האמצעי, כי אדמו"ר האמצעי, מה שאדמו"ר הזקן הביא להם, זה היה טיפה, אדמו"ר האמצעי, אצלו זה כבר היה ברחובות הנהר, אז אצלו זה פי כמה וכמה, אז סופרים על אדמו"ר האמצעי שפעם אחת הגיע אליו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הגיע אליו והיה שם משהו מחתונה, משהו ביניהם, והוא רצה לשמוע, רבי לוי יצחק רצה לשמוע דברי חסידות מאדמו"ר האמצעי. אדמו"ר האמצעי אמר לו שלא כדאי שהוא ישמע, אם הוא ישמע אז הוא יהיה בהתפעלות, אם הוא בהתפעלות אז רק אם הקים יודע איך זה יגמר הסיפור. אז הוא אמר לא כדאי, הוא אמר לו בכל זאת, מה, לא יכול להתנגד? אז אמר דברי חסידות. אז מספרים שתוך כדי כל הצלחות שהיו על השולחנות התעופפו. רבי לוי יצחק העיף, פשוט העיף בעצם מערכת כלים חדשה כדי שהשולחן יחזור לתפקוד מרוב ההתלהבות האדירה שלו. ומה הנקודה? הוא היה קשור למחותן של... של האדמו"ר המזקן, אם נחתה, אז הנחתה זה קשור. והנקודה המרכזית שלו, כמו שהרבי אומר, מה מיוחד אצל הרבי הזה מכל הרבי? הרבי שלנו חי וקיים, אבל בין הרבי ואלה שנסתלקו, יש רק רבי אחד שנסתלק ונולד ונסתלק באותו יום. טוב. הרבי אומר שהחידוש העצום בלידה ובהסתלקות, שצדיק נולד ונסתלק באותו יום, זה בגלל שלמות. שואל הרבי איזה שלמות זו? הרי לכאורה כשצדיק, ההגרות שלו בחיים זה רוחני או גשמי? רוחני, לא גשמי, אז מה אכפת לי אם הוא נולד ונסתלק באותו יום? הוא לא נולד ונסתלק באותו יום? זה לא משנה, אז מה החידוש? מה צדיקים אחרים? אין להם שלמות? אמר לו, כל המטרה של צדיק בעצם זה לפעול בעולם הזה. בשביל זה הוא בא לפה. כאשר זה מתבטא גם בחיים חיותו בעלמד אין, כשהוא נולד להסתלק, אז השלמות בחיים שלו, זה מראה שהחיבור שלו עם הפעולה שלו בגשמיות הייתה לא רק כמו שצריך, אלא זה. מה קורה עם שאר הצדיקים שלא זכו לזה? אצלם כתוב שהקדוש הוא יושב וממלא שנותיהם של צדיקים. אצלם זה גם אצל מויש רבנו זה היה. היום עלו ימה שנותיי, כל העניינים. לחיים לחיים, שאנחנו בעזרת השם ביום כזה נפלא, זה הכנה. וזה עוד ברז, עוד סיבוב בברז. של תורת החסידות שהתירו לנו, בפרט שזה היה אצל האדמו"ר האמצעי, זה היה בצורה רחבה, בלתי רגילה, זה היה משהו לא נתפס. עם כל הגשמק. והחסידות שלו, היה לו 30,000 חסידים. זה היום, להגיד לו שם לחסידים של חב"ד, מסור תקים, לא יודע אם יש, היום, 30,000. היה לו, רק מהדברי חסידות שתפסו אנשים, הוא תפס אנשים ברמה בלתי רגילה. החסידות שהוא אמר. זה העניין, הגדלות שלו. חיים וחיים שאנחנו ניקח את זה. זה מסתירה למה שהאדמו"ר הזקן אמר. שאם, הוא שאומר על אדמו"ר הזקן, שאם אולי היה דורש מידה סלמס ליעקב, זה היה יהיו הרבה יהיו. עוד יותר. עוד יותר. אז מה, אדמו"ר האמצעי הייתה איך התפשרות בדבר? אני לא זוכר, אצל אדמו"ר האמצעי, אצל אדמו"ר הזקן עצמו, אצל אדמו"ר הצמח צדק, היו כמעט 100,000 חסידים. בין 50 ל-100. אדמו"ר הזקן? אצל אדמו"ר הזקן, אצל צמח צדק, היו קרוב ל-100,000 חסידים. אז אצל אדמו"ר האמצעי פחות? יש לי.
זה גדל, אם השנים, או גדל, או... 30,000. היה, לא, אצל אדמור האמצעי היה 30,000, זה מה שאני יודע, שמעתי היום. אז אצל אדמור זה כן יותר? אז יש מצב שמה שאני קבלה, זה אדמור אצל הצלק שהיה אצלו יותר. אולי חסידים אמיתיים ככה. חסידים, אתה אומר לך חסידים, כל העניינים, כל ה... חסידים מסותקים. לאדמור האמצעי 30,000. היום יש 30,000. לא, היום אתה 30,000. היום יש איזה 200... אצל אדמור זה בצלק. היום יש 2 מיליון חבדיקים. אני אסביר לך למה פעם זה יותר סביר מסתם פשוטה, כי פעם 90 ומשהו אחוז היו דתיים. 90 לפני 200 שנה, 90 ומשהו אחוז היהודים בעולם היו... הבעיה הייתה מאז שהתחילה תנועת ההשכלה. מאז התחילה לבלגן. אבל לפני זה... הספרדים היו דתיים, זה לא הייתה בעיה, היה באשכנז, מה שהתחיל תנועת ההשכלה, אז התחילו כל הבלגן. אבל בזמן כל זה עוד לא התחיל, זה רק היה ניצנים של זה, זה עדיין לא הרס את הכל. מאה ומשהו שנה. היה התחלה של ההתחלה בזה, אדמור הזקן בעצם נלחם התורה. מה הופכה? מה הופכה? עם מה יוצאים לדרך שיטה מתבעלות, יוד קיסלב, שיכול ללמידס קיסלב. השפה בהתחזקות בשיעורי החסידות באו בשכונה. לא, תגיד, תפרסם הרבה שיעורים. לא, אז יש לו את העלון, לא אומר שהמפורסם הרבה שיעורים. תגיד, תפרסם שיש עלון, תפרד גדולה. יש, תפרד גדולה, תראי לשואה. חיים וחיים וחיים. חיים וחיים וחיים.